מזכירה אותך, כמנכ"ל זה בדיוק מה שאני צריך. שכר, גבייה, ביצוע דוחות, הזמנות, להתקשר ללקוחות. עבדנו תמיד עם מנהלת משרד בסטארט-אפ, בדרך כלל התעסקה עם משכורות, גבייה, אפילו לאט לאט HR, והדבר הזה יצר מצב שהיא לא מקצועית בשום דבר שהיא עשתה. החלטנו להוציא את זה לאוטסורס. מהרגע שהתחלנו לעבוד עם מזכירה אותך, אנחנו מקבלים בבוקר הודעת בוקר טוב, שהיא מסיימת לעבוד, מה היא הספיקה לעבוד. מאוד מאוד זמינה. כל העבודה הזאת היא מזכירה אותך, עזר לי לייעל את הפלואו התפעולי, לוודא שיש כתובת לכל משימה. של דברים מאוד מאוד ספציפיים שאני לא טוב בהם. אז יש לי פונקציה ייעודית שכל תפקידה בעולם זה להוריד לי את המטלות האלה מהשולחן ולתת לי להתמקד במה שאני יודע לעשות הכי טוב. הדבר הזה נתן לנו שקט, מיקוד וקבלת שירות שהוא מאוד מאוד מוכוון.